ערב טוב, דיה! הופדיה, הופדיה, הופדיה שלי, מושב של שלווה וחיוך אמיתי, במרכז הארץ כאן בשפלה שוכן לו מושב חקלאי, מקום שקט, מקום נפלא, מקום שיש רק בסרטים, אך הוא אמיתי. כיף לפסוע ברחובות המושב, מדרכות ובתים חדשים, צמחים, עצים ושלל פרחים, גני ילדים, משחקים וחיים תוססים, חיים ירוקים. הופדיה, הופדיה, הופדיה שלי, מושב של שלווה וחיוך אמיתי. כן, דיה שלנו היום בת 60. כך לפני 60 שנה בבדיה צמח לו מושב חקלאי, עולי עיראק שנת 51 בנו בו מקום חלומי, מקום אמיתי. כל אחד בבדיה את מקומו ימצא, כי יש פה כל מה שצריך כדי לחיות חיים טובים, לקום עם חיוך בבקרים, לשיר עוד שירים. הופדיה, הופדיה, הופדיה שלי, מושב של שלווה וחיוך אמיתי. כן, דיה שלנו היום בת 60. בפנייה בצומת צריך רק לבחור, ירושלים, תל אביב, הכל קרוב, אנשים חמים, אנשים טובים, הכל פה פשוט ונכון, כאן אידיאלי לגדול, ודיה זה הכל. הופדיה, הופדיה, הופדיה שלי, מושב של שלווה וחיוך אמיתי. הופדיה, הופדיה, הופדיה שלי, מושב של שלווה וחיים ורודים. כדאי בית לחזור